לקבל תורה פירושו דבר לזרוק את כל השטויות שיש בראש ולהכניס במוח רק דבר אחד. ברגע שיש שטויות בראש, תורה לא יכולה להיכנס. המוח סגור. צריך שיהיה רק נתיב אחד. אין 10 נתיבים ואין 2 נתיבים, נתיב אחד. חד סטרי. כניסה לתורה. ובאמת צריך לדעת, רבותיי, שכל אחד יכיר את הערך שלו. אדם שלא מכיר את ערכו, אין ממי לדבר בכלל. התנא באבות אומר, חביבין ישראל שנקראו בנים למקום. חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום. היה חכם אחד גדול, קראו לו הרב חיים קרייזבר. הוא היה תלמיד חכם עצום, יודע כל התורה כולה. הרב עובדיה מעריך אותו מאוד. הוא מספר שהיה לו קושייה גדולה. שנים רבות התהלך עם קושייה בראשו. מה הקושייה? שימו לב מה התנא אומר. חביבין ישראל שנקראו בנים למקום. חיבה יתרה נודעת להם שנקראו. חביבין ישראל שנקראו בנים למקום שנאמר בנים אתם לאדוני אלוהיכם. הבנתי. מה זה המילים הבאות? חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים. מה הוא הוסיף פה במילים חיבה יתרה נודעת להם? אומר שנים התהלכתי עם קושייה והשם תירץ לי את השאלה הזאת על ידי מעשה שקרה לי. מה קרה? הוא אומר שהוא היה בתקופה שטרם פרוץ מלחמת העולם השנייה. העריכו גבריח של אבק שריפה באוויר. יודעים, אנשים התפזרו, ענה וענה. היה איזה אחד, יום אחד הרב יושב בבית והוא שומע שיקות בדלת. הרב פותח ומולו ניצב אחד השכנים, איש זקן, בא בימים. כבוד הרב, אני יכול להיכנס? בבקשה. כנס, הושיב אותו, אמר לו, נעשה לך כוס, אני לא באתי לתה ולא לקפה, אני רוצה בבקשה לבקש מהרב. כן, בבקשה. הרב, אתה הבן אדם הכי נאמן שאני יכול לסמוך עליו. יש לי בן, אני יודע איפה הוא, שנים רבות נעלם, לא יודע איפה הוא. יש לי פה חשבונות בנק, בבנקים בשוויץ. אני רוצה שהרב ישמור אותה, אם הרב יפגוש את היום אחד, ייתן לו את זה. אמר לו, בשמחה רבה. לקח את זה הרב, סגר את זה באיזה ארון, ונשכח הדבר. 25 שנה, אומר הרב, עברו מאז. אחרי 25 שנה, הרב נוסע ברכבת. תראו, ברור העולם, איך מסובב את העולם. נוסע ברכבת, לאחד התחנות עולה איזה מישהו. עני מרוד, בגדיו קרועים ובלועים, שערו מגוזל, זקנו מגוזל. נראה נורא ואיום. ואיפה הוא ישב? בדיוק ליד הרב. שם יעזור, איזה ריח, בר ואינן. נורא ואיום. הוא יושב ליד הרב, והוא... אתה רב? מכירים את זה? אתה רב? אבל הוא כן. תגיד לי, מה יהיה הסוף? הוא אומר, תראה, 25 שנה אני מסתובב, הוא מסתובב ברחובות. שינה לא שינה, ישן על ספסל, בא הפקח מעיף אותו, ישן על הדשא, בא הפקח מעיף אותו, ישן פה חצי שעה פה. אוכל, לפעמים, כמה ימים לא בא לפיו. מקלחת, פעם אחת בחודש דיים, אמר אבייל, כך נמריא לו מעומד. אין מקלחת. מריחים. בקיצור, הרב, מה יהיה? מה יהיה? מה, כל החיים ככה? אמר לו הרב, התחיל לדובב אותו, תראה, צריך להאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא כל מה שהשם עושה הוא טובה עושה. בן אדם לא מבין, תקן את הגלגול הזה, מתקן גלגול עבר. תשועת השם כהרף עין, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יטיב אחריתך מראשיתך. כן, הרב, זה כולם אומרים, אבל מה יהיה, ואיך יהיה, ולמה יהיה. הרב מעודד אותו עוד פעם ועוד פעם, ואז הרב שואל אותו, מה שמך? אז הוא אומר לו את השם שלו, שלמה. ומה המשפחה? אומר לו, בקרמן. מי זה בקרמן? זה אותו זקן שנתנו את המסמכים של הכסף בבנק בשוויץ. אמר לו, תגיד לי, איפה אבא שלך היה גר? הוא אומר לו את הכתובת. אומר, יש לך תעודת זהות? הוא אומר, כן. עשינו תעודת זהות מעורה, לא עליכם, השם יעזור איך נראית. הרב מסתכל, מציץ מן החלונות, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. וואלה, זה לא יאומן.
אומר רבא שלך זה זה וזה? כן. תגיד את השמות של האחים שלך. דויק. כתובת דויק. תגיד לי. אתה רעב? לא צוחק. רעב? מה, אני הפסקתי להיות רעב כבר. אני יכול לאכול פלסטיק. מה זה רעב? מה שאני רואה אני אוכל. אני יכול לאכול בן אדם. אני... זה כבר עבר את הסף של הרעב. בוא נרד. בוא נרד. בוא איתי, אל תדאג. אני יורד איתו, נכנס לו למסעדה. אומר לו, תזמין מה שאתה רוצה. אני תיזהר, אני לא אכלתי הרבה זמן. דברים כאלה לא ראיתי בחיים שלי. אמר לו, תזמין. מה זה הזמין? אפילו את המלצר הוא רצה לאכול. תבין. הכל מביא, והוא אוכל, טוחן, עובר על יסוד טוחן, אחר טוחן. משקאות, מה שהוא רוצה. הרב משלם. אמר לו, הרב, אני הולך להחזיר לך. אמר לו, אל תדאג. בוא, לוקח אותו לספר, מספר אותו. לוקח אותו לבית המרחץ, כנס את קרח. צריך גרניק, מה שיש לו שם. הכניס אותו בפנים, יצא, לא תכיר אותו. הכניס אותו לחנות חליפות, אמר לו, אדוני, תן לו חליפה, זו חליפתך, תמורתך, כפרתך. עשו לו חליפה, יצא החוצה, נראה עורך דין. לא תאמין שזה אותו אחד. הרב, תודה רבה. מה ראית? אמר לו, בוא איתי. נעלה לרכבת חזרה. חזרה לאן? בוא איתי. נוסעים, הוא מגיע לעיר, נכנס לבית, מכניס לו לבית שלו הרב, אמר לו, בוא אינה. אבא שלך השאיר לי בשבילך פה את זה, ללך לבנק בשוויץ, ותראה מה יש שם. הוא הלך לבנק בשוויץ, לא היה שם הרבה כסף, 250 מיליון דולר. 250 מיליון דולר. אפשר לעשות שבת. יש כסף גם לגרעין, גם לפיסטו, וכל בסדר. הוא חוזר לרב! הוא לא הרב! מה זה? קח כסף על מה שקנית לי! קח! הוא לא יודע, חושב, סתם הכנסתי אותך שמה? כל בסדר. אמרתי לך, יש לך כסף. אומר הרב קרייסביר, שאלתי את התלמידים שלי. תגידו לי! הבן אדם הזה כל אותם 25 שנה מה היה, אני או עשיר? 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 היה לו 250 מיליון דולר, אמר להם הרב אתם מבולבלים, הוא היה עני. כי מי שיש לו 250 מיליון דולר ולא יודע שיש לו 250 מיליון דולר, והוא חי כעני, אז הוא עני. רבותיי, אם אחד יש לו עכשיו מצב ברחוב יהלום ששווה 250 מיליון דולר, והוא חושב שזה כדור, והוא יחליף אותו על מסטיק, זה שווה 250 מיליון, הוא עשיר? הוא אני. אתם יודעים למה? הוא לא יודע מה זה שווה. הוא לא יודע את הערך של זה, אז זה כלום. אומר הרב, עכשיו אני הבנתי דרך האיש הזה, מה הפשט חביבין ישראל שנקראו בנים למקום, בנים אתם לאדוני חבר. חיבה יתרה מתי נודעת להם שאתה יודע מה זה יהודי. אבותיי, אם יהודי לא יודע מה זה ערך של יהודי, זה לא שווה גרוש. אני שואל שאלה, האם אנחנו יודעים מה זה הערך שלנו? עזבו את הענווה הפסולה. טיפשית הזאת. אתה יודע מה אתה שווה? יש למישהו מושג, רבותיי, מה זה נשמה? שולחן ערוך יורד, היה בר מינן שלא יבוא ולא יהיה. היום הזיכרון. כתוב שמי שביציאת נשמה שיהודי בר מינן, לא שזה אבא שלו, אמא שלו, סבא שלו, סבתא שלו, שום קרבה. אבל ביציאת נשמה חייב לעשות קריאה, כי זה כאילו רואה ספר תורה שנשרף. שמעתם? מרן הרב עובדיה כתב תשובה שלא לעשות את זה היום בימינו, לא יקרא את בגדיו, למה אומר הרב זה אין חיוב, כי אם יחייבו, אז אנשים לא ירצו להיות בשעת יציאת נשמה, כי הם מפחדים על הבגדים שלהם. אז יש צער גדול לנפטר שהוא נפטר, שאין אף אחד שמה, אז אל תקרא. טוב, אנחנו דור הג'ינס, זה משהו אחר. אבל במציאות, זה מה שצריך להיות. נשמה של יהודי יוצא ספר תורה נשרף. שבן אדם יבין מה זה ערך, מה אתה שווה, בנים אתם לשם אלוהיכם, רבותיי, יש מושג כזה בעולם שאתה בן של מי שאמר והיה העולם, ואתה מתהלך לי ברחוב בלי להעריך את עצמך? אם אנחנו נדע להעריך את עצמנו, אתם יודעים, היה סיפור עם רבי ישראל מסלנט, אני לא זוכר אם זה רבי ישראל מסלנט או רבי, או שזה היה חפץ חיים. לא משנה, אחד מן השניים, יום אחד דופק לו ביום שישי, לקראת שבת, בדלת דופק לו אני, עוד הרב. אני מתחנן, תעזור לי שבת קודש, אין לי כלום. הרב אומר לו, וואי, וואי, מה אני אעשה? אני כל כך רוצה לעזור לך ואין לי. תמתין רגע. הרב חושב, טוב, שנייה אחת.
נכנס לחדר, לא פחות או יותר הלך לקחת את הטבעת של אשתו, טבעת זהב, ואומר לו כך, לך תעשה שבת. תודה, תודה רבה כבוד הרב. הסתובב והתחיל ללכת. הרב, אחרי דקה מתחיל ללכת אחריו. יהודי! הוא מסתובב אחורה. מה? אתה הבאת לי, אין חרטות! בלי חרטות כבוד הרב! לא, לא חרטות, שנייה, אני רוצה לדבר איתך. לא, לא! הוא מתחיל לרוץ, והרב רודף אחריו. תעצור! תעצור! לא רוצה! תפחד, אני אקח לך! הבאתי לך! לא, אתה יודע מה אני רוצה? בתנאי שאתה עומד שם, אתה מקבל הבאתי לך, אני בורח! תעמוד שם, מה? מי שם מדבר איתי? מכן, מה אתה רוצה? אני אקח לך את זה. פשוט רציתי לומר לך. אתה ראית שהבאתי לך טבעת זהב, בגלל שבגלל שראית שהבאתי לך טבעת זהב, אז בטח אתה חושב שזה זול, מה? אם הרב נתן לך כזה במהירות טבעת זהב, אז בטח זה שווה איזה 50 שקל. בטח חשבת ששמו את השקל וסיבבו את העיגול הזה ויצא מלמטה הטבעת. שלא תתבלבל, זו טבעת ששווה 3,000 שקל. שלא תמכור אותה בזול. זה מה שרציתי להגיד, תודה רבה, כבוד הרב. אל תמכור את עצמך בזול, אח שלי, תדע מה אתה שווה. כשיהודי יודע מה הוא שווה, הוא לא בשנייה ימכור את התורה שלו ואת המצוות שלו בשביל ראייה אחת או שמיעה אחת או שטות אחת. בתי אנשים לא שמים לב. ברגע אחד אתה יכול ליפול מלמעלה ועד למטה. אתה יכול לקנות מלא תורה, דברי תורה. הגמרא אומרת על הפסוק. ויערכן הזהב וזכוכית, דברי תורה קשים לקנותם ככלי זהב ונוחים לאבדם ככלי זכוכית. יש דבר בעולם יותר קל לאבד מכלי זכוכית? כולם צועקים, מזל טוב! אתם יודעים למה? כי זה לא שלהם. אבל זה שזה שלו, ברוך דיין האמת. שנייה אחת אין כוס. שנייה אחת לא שמת לב אין כוס, אין פעמות, לא משנה מה זה. זה איננו. אתה עיף עיניך בו ואיננו. שנייה אחת. רבותיי צריכים לדעת, יש לך מה להפסיד הרבה מאוד. ויש לך המון מה להרוויח. אם אנחנו נגיע למתן תורה ואיננו יודעים מה אנו שווים, רבותיי, חבל על העבודה שלנו. ויגבע ליבו בדרכי השם, אם אתה לא, רבותיי, פה זה גאווה שנצרכת לך. אתה חייב להרגיש גאה. אני רוצה לומר לכם, שפעם אני שאלתי שאלה שכולם שואלים אותה, אבל תירוץ שאני תירץ עם סייעתא דשמיא, אז לא ראיתי שאף אחד תירץ, אבל תשמעו מה אני אמרתי. הקדוש ברוך הוא בא לפרעו על ידי משה רבנו, שלח את עמי ויעבדוני. כי אם העדת נשלח את עמי, אני מביא במחר רבי בגבוליך, אני מביא זה, מביא זה, 10 מכות. זה לא נראה, זה נראה קצת חס ושלום. זילות כלפי שמי, הקדוש ברוך הוא צריך להתדיין עם פרעו, שלח. שמעת? לא תשלח, אני אקסח אותך. הקדוש ברוך הוא, אני שואל אתכם שאלה, להבדיל. מלך רוצה ממישהו משהו, תביא את זה מיד. אם לא, מחר תתנדנד ברוח. יש לו יותר מדי דיבורים. עזבו מלך, ארגוני פשע, הם רוצים מישהו משהו? הלו. מחר בשעה אחת, שלום. אפשר להגיד עוד מילה? נגמר. אתה יודע שאם אתה רוצה לחיות, שלא יהיו מודעות לבן עם שחור מחר. צריך לעשות. אז זה גזירת הכתוב, שלא יגזרו אותך ככתוב. אתה מבין? אז אין מה לעשות. בורא עולם, שמע, שלע, לא, צורע, לא, קינים, לא, מה? תן לו אחד לתוך המוח שלו, קח אותו בתוך האדמה, להתראות. מה כל הסיפור הזה? טוב, דם, טוב, צפרדע. טוב, מכת בכורות, טוב, זה, הוא רודף, מי צריך? קח אותו, מכה אחת. למה לעשות כל הסיפור הזה? אותה אני רוצה לומר לכם, תדעו לכם, יסוד עצום. עם ישראל במצרים, היו בדרך להוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על הר הזה. כל יסוד יציאת מצרים היה כדי ללכת להר סיני ולקבל תורה. היום יום העצמאות, ביום העצמאות הזה, ביום הזיכרון הזה, במקרא קודש הזה, לרחם בו עלינו ולהושיענו. עצמאות? מישהו יודע מה פירוש המילה עצמאות? בן אדם עצמאי? האם אנחנו עצמאים? אני שואל. מבחינה מדינית? הם יעזור מעצמאות כזאת. חכה, נשאל מה ארצות הברית אומרים. מה אומר ביידן? מה אומר ההוא? מה אומר ההוא? ומה יגיד ההוא? ומה יקשה ההוא? וזה יתרץ. עצמאות מדינית אין לנו. כלכלית, ירחם השם, שמור ויציל.
מה? ספרו לי. עצמאות של מה? רוצים לשנות את החוק, כל המדינה. רפורמה, רפורמה, פרמו לנו את הראש כבר. מה? שמאלנים קמו ועשו בעובות, ואת תשאל. שמישהו יגדל לי את הסוד. על איזה עצמאות אתה מדבר? יש לנו מדינה. אבל איך היא נראית? מה יגיד ההוא, ומה יגיד ההוא, ומה יגיד ההוא, ומה יגיד ההוא. חייל לא יכול לראות במחבל, הוא חושב 10 פעמים. אסור לראות שנאמר, אל תראה ישראל, אל תראה. בעיה. זה נגד ההלכה. איך אתה יורד? אם הוא ירה בך והרג אותך, אחרי זה אתה יכול להרוג אותו. אבל איך אני ארוג אותו אם הוא הרג אותי? מהעולם האמת. אבל אתם יודעים, בארצות הברית, לא מחבל. לא מחבל. אזרח, נוסע ברכב. שתי ידיים על ההגה. שוטר אומר, חפתח את החלון. הורדת את הידיים מההגה, יכול לראות לך בראש. למה? שאתה לא יכול לראות בו. פה אתה לא יכול לראות במחבל. אני לא יודע למה אתם נותנים חיילים בכלל רובים, שיביאו להם רובי מים. במילה אסור לראות, מה תביא לו רובי? הגוף הקשיה. תיקו, תשבי את הרץ, קשויות צבא. עצמאות? מה, עצמאות? בוא נשאל עצמאות אישית של כל אחד מאיתנו. יש לך עצמאות? אתה עושה באמת מה שאתה רוצה, או שאתה עושה מה שהחברה רוצה? שאלה. איזה חולצה הוא קונה? בוס. למה נהיית הבוס של האזור עכשיו? כמה הלך החולצה? 800 שקל. ואללה, אני אומר לכם, אני לא קונה את זה ב-10 שקל, נגב את החלון של האוטו. סמרטוט. מה זה? זה דריקו. מה זה? זה בוס. זה טומי המפגר. זה של זרה, עבודה זרה. 800 שקל חולצה? ראיתי מישהו קנה נעליים 3,000 שקל. אמרתי לו למה? הוא אומר, אתה יודע איזה דגם זה? מה דגם? תקנה אופנוע לך, תעזוב. נעליים 3,000 שקל. רבותיי, זה מטורף. אתה חושב שאני צוחק? זה מטורף. מטורף. פעם בא אליי בחור אחד, אמר לי, כמו מטורף. אתה חושב שאני פרס, סקל, גר הבא עם 400 שקל. עכשיו אני בטוח שאתה מפגר. אמרת שאני פגר, עכשיו אני בטוח שאתה מפגר. על מה? שמישהו יספר לי, רבותיי, מה הולך? האם אנשים חיים את עצמם או חיים את השני? מה? איזה שכל יש מאחורי זה? שההוא יראה מה אני לובש ויעריך אותי. וואלה, ראית איזה חולצה הביא? ואימא שלי. לא נורמלי. בחור צעיר, עובד, מרוויח 36, יודע כמה זה היום בסיס, 38 שקל שעה. אתה רוצה לכם כמה שעות הוא עבד בשביל להביא את החולצה הזאת. את הג'ינס הזה, את הנעליים האלה, מטורף. אין להם הערך, הם לא מבינים את החיים שלהם. הוא מסתכל מה הוא יגיד. מה, הוא יגיד? שאלתי פעם מישהו, אמרתי לו, אתה יודע שאתה לא נורמלי. מה אתה קונה חולצה 800? מה זה השטויות האלה? מה זה בשביל דאווין? פתאום, למה אתה אומר ככה? אני לא אומר ככה, אני בטוח ככה. אמר לי, למה? אז למה אתה קונה כזה חולצה? זה איכות. זה של זרה. אמרתי לו, אוקיי. אז אתה אומר שזה לא בגלל הפוזה, כן? לא, מה פתאום. אמרתי, אתה יודע מה, אני אביא לך את האיכות של זרה, חולצה של זרה, אבל לא כתוב זרה. אתה קונה? לא. פרסומי ניסה. עכשיו הוא מסתכל, מי ששרה מישראל שיהיה ונקדשתי בתוך בני ישראל, ואני עושה גם. שיראו שזה זר. הולך למכון כושר, מתאמן כל יום. אני הייתי פעם מתאמן במכון כושר, בתור אברך, הייתי הולך כל הזמן. חזק את הגוף, הייתי הולך. עושה מכון כושר, עושה זה, נכנס בסוף לסאונה, מתקלח, הולך הביתה. פעמיים שבוע הייתי הולך. הייתי רואה אנשים, מתאמן, כל שנייה הוא בא למראה. הוא בודק אם זה גדל. תדאגו שיבדוק את המוח שלהם גדל משהו. מה אתה משוגע? מה אתה? אנחנו מתאמנים בשביל באמת ללכת לעשות ככה. תגיד לי מה, התולעים לא יאכלו אותך בסוף. יאכלו את זה ויאכלו את זה. שטויות כאלה, שטויות. אז אלה שמתאמנים, אם אתה מתאמן ולא רואים את זה, אז מה זה שווה? מה, הוא יחכה עד שילך לים שיראו? זה בלת אחר. אז מה עושים? קונים חולצה, שימו לב, לאלופים. חולצה שמגיעה לפה צמודה, ושהוא מדבר, הוא עושה ככה, והשריר עושה... מבין, אחי? הוא ראה, אני לא יודע אם הוא ראה. השם גם ככה.
אח שלי, אתה קורא לעצמך עצמאות? כן, הקוקייה, אחי. אתה מסכן. אתה פשוט מבקש שיסתכלו עליך. אני לא קורא... אז אתה, עצמאות זה אחד שלא עושה חשבון אף אחד. אני חי את עצמי. אם יודעים איך אני הולך? בדרך כלל פזו. מעניין את הסבתא שלי. אתם יודעים, יום אחד הייתי מבסוט, הרגשתי שנהייתי אין, סוף סוף. תמיד היו צוחקים עליי. יום אחד נכנסתי לאיזה חנות בפתח תקווה. בחור אחד צעיר, אין להם חשום, הוא לא מבדש. אמרתי לו, נשמע, הכל בסדר? הכל טוב? וואלה, איזה שקן. אמרתי לו, למה? אמר לי, וואלה, אני רוצה גם. אמרתי לו, למה? אתה רוצה לחזור בתשובה? אמרתי, מה פתאום? אומר לי, עכשיו זה אין, זקן ארוך זה אין, בתל אביב. אמרתי, וואה, אני אין, סוף סוף. אני, כל הזמן הייתי אאוט, שתבא שלך לה. ברוך השם, סוף סוף מישהו מסתכל עליי. סוף סוף מקנים בי. מעניין את הסבתא שלי. תסתכל עליי, אל תסתכל, מדהים שלא תסתכל עליי. מה הולך? תגיד לי, כל הקשקושים האלה, זה קוראים עצמאות? אותה עצמאות זה אחד שהוא באמת עצמאי והוא בן חורין, ואין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה, והמכתב, מכתב אלוהים הוא חרות על הלוחות. אל תקרא חרות אלא חירות, אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. בן חורין, רבותיי, זה אחד שלא מפריע לו כלום. אני חייב את זה. בוא נה, אני חייב עכשיו לאפה, אני חייב בירה, אני חייב וודקה, אני חייב... וואלה, איזה... כמה שוטים. פתח שוט של הרב עובדיה. הוא חייב שוטים, אתם מבין? הוא מקפיץ, טאק, טאק. ומה הייתה הגלגול של החשברוש? והמלך והאמן ישבו לשתות. אני לא מבין את השטויות, אני אומר לכם את האמת, אני לא מבין את השטויות האלה. וזה אנשים מסכנים. הוא קורא לעצמו נהנה. הוא לא מבין איך אתה יכול בלי זה. הרב גלינסקי עליו השלום אומר, יש כאלה אומרים, סקנים, דתיים, אין להם טלוויזיה. צריך לרחם עליהם. אולי נעשה איזה אגודה, נאסוף להם כסף, נקנה להם טלוויזיה, הוא חושב שאנחנו נכן לנו כסף. זה לא הבעיה. הרב גלינסקי יודע מה, זה מה זה דומה? יש זקן, אתם מכירים את הסקנים? יש סקנים, כל יום הולכים לקופת חולים. כל יום הוא בקופת חולים. כל יום מבקר את הרופא. עד שהוא לא עושה את הרופא חולה, הוא לא הולך. יושב ואוכל לו את המוח. עכשיו הוא גמר עם הרופא, לא נגמר. הוא יורד, שעמם לו, מה הוא יעשה כל היום? יורד לבית מרקחת. שלום אדוני הרוקח. מה זה הכדור החדש הזה צבע סגול? תראה לי. תן לי טעום. תן לי מזה. תן לי 50 מזה, 30 מזה. אתה פותח את התיק, שלוש שלושה כדורים להוריד את כל עזה. אתה לא יודע כמה. והוא הולך עם זה, מבסוט, יש לי את זה, ויש לי את זה, ויש לי את זה. אתם יודעים, מסכנים כל המפגשים בקופת חולים. רוס הרצור, רוס מרסטר, שואלים שאלות, מה נשמע, מה העניינים? יום אחד זקן אחד לא הגיע, מחרת חייב שלוש שאלות, למה לא באת אתמול? אומר לה, הייתי חולה. שהוא חולה או לא בא, הוא בא שהוא בריא. מה לעשות את הרופא חולה? אז הרב גניסקי אומר, תראה, זה הולך ברחוב. פוגש בן אדם בלי תיק עם כדורים. אומר, איזה מסכן, אין לו כדורים. יא, תגיד לי, מה... אתה מסתדר בלי כדורים? אני מפגר, אני לא חולה, מה, ברוך השם. אני מרחם עליך, איך אתה מסתדר בלי כדורים? אנשים אומרים, מה, אתה לא שותה? יא. אנשים אומרים לרב, זה וודקה ב-900 שקל. אני בחינם לא לוקח את זה. מה, אני שותה דלק? שמתי את זה בפה פעם אחת, חשבתי שאני מת. הרגשתי עוד מעט מות טיסן, הייתי עף. מה זה? מה הקטע בזה? לא הבנתי. לא, אתה לא מבין בזה. גם לא רוצה להבין. יש אנשים מבינים בציורים. אתם יודעים מה זה מבינים בציורים? יש תצוגה של ציורים. עכשיו, הציור הכי יפה בעולם, מי שיודע, רבותיי, הציור הכי יפה בעולם, אתם יודעים מה הוא? יש איזה ציור, כולו שחור, נקודה צהובה, באמצע נקודה שחורה. אתה רואה אנשים מביני עניין, עומדים. יו, כמה עולה הציור? $1.5 מיליון. שו, מה יו? מה, אתה לא רואה את העומק? אני רואה את העומק, אני רואה את הג'ורה שיש לך בתוך המוח שלך. עזוב, עזוב, אתה... אין לך את הנשמה הזאת. יש לו נשמה יתרה. פעם מישהו בא לרב בשבת, למשל סיגריה, אומר לו, כבוד הרב, תגיד, יש לי נשמה יתרה. אמר לו, אצלך כל השבוע נשמה יתרה, מיותרת לגמרי. נשמה יתרה. המוח שלו בתוך התמונה. המוח שלו בתוך התמונה. אני קונה את התמונה. הילד שלי מקשקש יותר יפה.
מה זה השטויות האלה? תגידו לי. עזוב, אתה לא מבין. לזה קוראים בגדי המלך החדשים. המלך הביא כל מיני אנשים לתפור לו חליפה. בסוף בא אחד תחמן, הביא לו וחד הקיצה. אמר לו, זה חליפה של מיליון דולר, רק גאונים רואים אותה. וכל אחד, אתה גאון? בטח. איך החליפה? וואו, הלב שלו אומר, אללה, מלך הערום. כנראה אני דפוק, אני לא יודע. מה, אני אגלה להם שאני דפוק? אדוני המלך, ראיתי חליפה כזו יפה בחיים שלי, נכון? רבותיי, הוא לא שילם כסף, לא על... אין לו הוצאות. הוא לא תפר כלום, הוא תפר את המלך, הוא תפר אותו. איזה חליפה, איזה חליפה, וכולם איזה חליפה. יש אחד שאין לו דעות קדומות ובלבולי מוח, ולא מנותם מה אגידו כולם, הילד צועק, ילד. המלך הרום! המלך הרום! הוא גילה את האמת, המלך הרום. רבותיי, הרחוב היום הרום. מי יעמוד להגיד להם שהם הרומים? הרבנים, מה הם אומרים לך? אתה טמבל. אין לך שכל, אתה לא רואה. אתם מדברים על עצמאות? עצמאות, רבותיי, שתעמוד ותאגיד את האמת. כן, זה האמת. איתה אני נוסע. לא אכפת לי מהשטויות שאתה מדבר, לא אכפת לי מהבלבולי מוח, לא אכפת לי שזה כולם. מה, הולכים אחר... עוד הרב מכילה? אפילו בתורה כתוב, אחרי רבים, זה היה טוב. רבי יונתן אבי שיצלה ושלום הלך ברחוב. פגש אותו המלך. הוא היה גאון, בתור ילד הוא היה מפחיד. אומר לו המלך, תגיד לי יונתן, אני לא מבין דבר אחד, יש לי שאלה אליך. אמר לו כן. בואו תראה, בתורה שלכם כתוב, אחרי רבים זה היה טוב, נכון? נכון. בואו תראה, אנחנו הרוב נוצרים, והיהודים זה קצת. אתה חייב להיות כמון, אתה חייב להתנצר. מה היה? לפני כן המלך אמר לו שיבוא אליו הביתה. הוא לא גילה לו איפה הוא גר, איפה הארמון. הוא היה ילד קטן. ואמר לכולם שאסור לגלות לרבי יונתן, לגדיד הקטן הזה, איפה הבית של המלך. ורבי יונתן בא, רוצה לבית של המלך, הוא רואה שאף אחד לא עונה לו, הבין את המזימה, היה שם אחד מוכר עצים. אמר לו, כמה עולה החבילה של העצים? אמר לו, 5 שקל. אמר לו, קח 5 שקל, תביא לי את החבילה של העצים ליד הארון של המלך, זה הבית שם. הלך אחריו, הגיע, תן לו 5 שקל, אמר, גילי תהיה, הנה הארון. עכשיו הוא רוצה להגיע לארמון של הבית, לארמון, הוא סגר את כל הדריסים. אתה צריך לגלות לבד איפה הארמון. הוא קלט קומה שלישית, הולך דופק, המלך. איך ידעת להגיע לארמון? הוא סיפר לו על העצים. ואיך ידעת את הקומה? הוא אומר לו, ראיתי, הסתכלתי, כל הווילונות לא זזים, אחד כל הזמן זז, הבנתי שאתה מאחורה. ואז הוא שואל אותו, תגיד לי, איך זה יכול להיות? הרי בתורה שלכם כתוב לכם להטות, נכון? אוקיי. הוא אומר, יופי. אז אם כן, אתה צריך להתנצל. הוא אומר, אדוני המלך, זה לא ככה. הוא אומר, למה? אומר לו, תראה, מתי הולכים אחרי רוב? כשיש ספק. כשאין ספק הולכים אחרי הרוב? כבוד הרב, אני אשאל אותך שאלה. עכשיו אני באתי לבית שלך, נכון? תאר לעצמך שכשאני לא ידעתי איפה הבית שלך, 10 היו אומרים לי שמה, ו5 אומרים לי שמה. מה הייתי עושה? כמו הרוב. אבל עכשיו שאני יודע איפה הבית שלך, ו500,000 יגידו לי שמה, ואחד יגיד לי שמה, למי אני אשמע? אומר לו, מחילה, אדוני המלך, בתורה שלנו אין ספק, התורה היא תורת אמת. גם אם יהיה מיליארדים של מיליארדים של עובדי עבודה זרה, אין לי ספק. פה לא הולכים אחרי הרוב, המלך אמר, לך, לך, לך! לך הביתה! איזה תשובות יש לילד הזה? רוב? מה זה קשור לרוב? גם אם תהיה אחד בעולם, אברהם אבינו היה לבד, אחד היה אברהם. אחד לבד. אברהם העברי, כולם בעבר אחד של המצרס ובעבר השני. אז מה? אכפת לי? מה זה מעניין אותי מה אחרים עושים? זו האמת? לך אחריה. אפילו תהיה לבד, מה זה מעניין? מה זה מעניין? אני חוזר לשאלה, לא שכחתי. אני חוזר לשאלה ששאלתי, למה כשהוא צריך לדיין עם פרעה? תוריד לו פצצה אחת, תחזיר אותו הצידה למצרים. יש לזה הרבה תשובות. אבל תשמעו מה שאני חשבתי. רבותיי, כדי להגיע ממצרים להר סיני, תדעו לכם רבותיי, אני אומר לכם יסוד, אי אפשר לקבל תורה בהרגשה של נחיתות. מי שמרגיש נחות לא יכול לקבל תורה. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. רש"י אומר, כהנים, שרים. כל יהודי זה שר. אני! גאווה יהודית! לא מתבייש ביהדות שלי. לא מתבייש בתורה שלי. לא מתבייש להתפלל, לא מתבייש לברך בעבודה. שאנשים מברכים? מה, אתה באינקוויזיציה? ברך! אבל כולם חילונים פה, שיענו אמן. לא יענו אמן, שלא יענו. הוא יבוז לך היום? בפה?
בלב הוא מעריך אותך. ולא יבוש, אפילו לאחר ראשונה בשולחן ערוך, ולא יבוש מפני המלעיגים עליו בעבודת השם יתברך. אתה מתבייש? ממה? תתבייש לגנוב. הכי מצחיק, אותו אדם שכביכול לא מברך, תראו בהשכרות, הוא בא עם טישו על הראש. אין לו כיפה, שם טישו. ברוך אתה השם, מישהו מנסה לעזור לו. אתה עזור, באמצע הברכה, ברוך אתה השם, אתה עזור לי, אני יודע לבד. היה פעם איזה עבר כנסת, אבל לא יודע ממינו יסבור, לא תורה, לא סחורה, הלך לחוץ לארץ, העלו אותו לתורה בשבת. ברכו את השם המבורך! אז המונים, ברוך השם ברוך לא עובד, אל תעזרו לי, אני יודע לבד. אבול חמר. איזה טומטם הזה, מאיפה הביאו אותו, חבר כנסת, זה מפחידים אותו. אל תעזרו לי, אני יודע לבד, אני יודע לבד. פתאום שם הוא רוצה להראות שהוא רב. תרליד, המתגאה להיות רב, לא סלט, אדם לא יודע מה הוא רוצה מעצמו. אדם שמתבייש בעבודת השם, אני אומר לך, אני אומר לך אחד הדברים שהכי מרגשים אותי בחיים שלי, ואחד מהדברים, אתה מכירים את זה שפעמים אתה נוסע בדרך, ופתאום אתה רואה איזה יהודי שנתקע בפקק, והוא רואה שעוד מתן מנחה, והוא מכנה את האוטו בצד הדרך, ואתה רואה איזה אחד ככה, מתנדד, בן 18 לצד הדרך. אני מסתכל על זה, אני אריב, מה שאני אומר, איזה קידוש השם מסתכל. תגיד לי, ערבי, אני שואל אתכם של הערבי, עושה לך חשבון, בא לך הביתה, עושה לך חיצוף. פתאום אתה רואה אותו שוטף ידיים, רגליים, שם קרטון. אני אומר לו, מה אתה עושה? בליל. אה? בליל. אמרתי, כלום. רבותיי, הוא ערבי, לבד, בתוך כל האזור של יהודים, לא צריך חשבון אף אחד, יורד. ואתה? איך אני אגיד לו שאני אמרת? אתה בבית של יהודי. צריך להתפלל... מה? מנחה. מה זה מנחה? למה אתה צריך להתפלל? בשביל מה? מה אי אפשר לוותר על זה יום אחד? למה הרפיסות הזאת? לפעמים אני רואה בעלי תשובה שמוכרים למשפחה שלהם, כאילו מתנצלים שהם חזרו בתשובה. מה, חזרת בתשובה? לא, תראה. כן, בטח. קרוב אצלך, אחי. שמזכה אותך. אני לא מבין, למה אתה צריך להתנצל? אתה מתנצל? מה, אתה מתבייש בקדוש ברוך הוא? לא הבנתי. ואתה ידעו לכם, אדם שלא, אין לו גאווה יהודית, הוא לא יכול להמשיך, גם אם ימשיך יום אחד הוא ייפול. אתה צריך להרגיש שמחה וגאווה שאני בן של מלך. מי מתבייש להגיד שהוא הבן של הקדוש ברוך הוא? אני לא מבין את זה. עם ישראל במצרים, רבותיי, הייתה להם בעיה. אתם יודעים מה הבעיה? ירד להם כל הביטחון העצמי, והם הרגישו אפס. המצרים היו מרביצים להם, מכים אותם, עובר במצרים ברחוב, יכול לוקחת לבן אדם, להוריד לו את היד, אף אחד להגיד לו כלום, להרוג בן אדם, להגיד לו כלום, יוצא לו את העיניים, להגיד... מה שהוא יעשה, ייקח את הילד, צריך לשים בבלוקים, להגיד, אין! אתה הפכת להיות רשות ערבים, אפקר! אתם יודעים מה קורה ליהודי? הוא מרגיש הכי נמוך בעולם. אפשר לתת להם כזה תורה? אי אפשר. אתם נעשה כזה שברחו? אני אחלה את המצרים. דם. מכת דם. המצרים מקבל דם, והיהודי מים. פתאום היהודי מקבל איזו חשיבות אצל המצרי. יש לך מים? איך יש לך מים? אני יהודי ואתה מצרי חרבת מחלו עליך. אה? אני רוצה גם, תן לי לשתות. מכניס המצרי קש שותה, לא מקבל דם וזה מקבל מים. איזה דם קיבלת, אחי? או שתיים? או... קיבלת. אני קיבלתי מים, אתה יודע איזה מים? מים עם אלוברה, אחי. משהו חבל על הזמן, טעם תפוח. טוב, איך נעשה? בוא נשתה ביחד. שותים ביחד חצי כוס, זה דם, זה מים. תגיד לי, למה ככה? אתה מצרי, לא הבנת? יהודי. פתאום היהודי מקבל גובה והמצרי, יאללה נורא. טוב, אז איך אני יכול לשתות מים? וואלה, נראה לי את האמת. צריך משהו שישרה הברכה. תביא כסף. אנחנו היהודים אלופים במי שברך, נברך את המים. וירפאו המים כמו אלישע. כמה כוס מים אתה רוצה? אני אעשה לך מחיר 10 שקל כוס. מה 10 שקל? שתי דם, תחנק, מה אתה רוצה? משלם לו 10 שקל, שותה וואלה מים. טוב, תביא עוד כוס. כוס שנייה זה 20, אחי. לי זה עולה יותר. אבל אתה רוצה להתקלח, צריך דלי. דלי זה 100 שקל, נשמע, זה תקלח. אתם יודעים, כתוב שהעם ישראל התעשרו במכת דם. פתאום אתה מרגיש, אוי, אני יהודי, יש לי מים, זה יש לו דם. צפרדע, אותה צפרדעים במצרים,
עולים מדרגות. קוואק, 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 קוואק. מגיעים לדלת, משפחת כהן, אסור להיכנס. אתם יודעים, פעם היה פעם בכנסת, כמדומן זה היה הרב לורנס. הוא אמר, תראו, במדינה רוצים לקבוע חוק מי הוא יהודי. הוא אומר, פה בני האדם לא יודעים מי יהודי, במצרים אפילו החיות ידעו מי הוא יהודי. אתם מבינים איזה אהבלים? הצפרדע העולה בדלת של יהודי פתוחה, הדלת לא נכנסת. מצרי, דלת סגורה, נכנסת מתחת לדלת. אומר המדרש, אם היה סוגר את כל הבית, חדר אטום, קיר משי שהיה מתפוצץ, יוצאים צפרדעים מהקיר. יודעים מה זה? פאק! אהלן! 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 כל הבית שותה מים צפרדעים בבטן, הוא מדבר איתך, מה נשמע? איזה יופי. גן העדן! רעש בכל מצרים, אתה דורך על צפרדעים, ישנה צפרדעים, חולם צפרדעים. בא לבית של היהודי, יש לכם צפרדעים? מה פתאום שיהיו פה צפרדעים? פתח את הדלת שלך, תשאיר את שלי פתוח, תראה אחד לא ייכנס. וואלה, איך זה? אני יהודי, אתם מצרים חרבת כולך, איך? כך בדם, כך בצפרדע, כך בכינים. היהודי כל פעם עולה ועולה. מכת ערוב. אתה יודע, אתם יודעים מה זה ערוב? זה לא הראיות של טוילנד. בובות, אריה ברחוב, תנין ברחוב, דובים ברחוב. אבל יש לכם מושג שדוב גריסלי עומד על שתיים מהגובה שלו? שלוש, שלוש וחצי מטר. יש לכם מושג לראות דבר כזה שעושה ככה? אתה יודע מה קורה לך? לא, לא קורה לך יותר פשוט. אתה נשאר ככה כמו במוזיאון השעבה. אתה כאילו אומר לו, טוב, תאכל אותי, אין מה לעשות. רק עד שכח לבן לך, יש שיעור, שיעור. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? עוברים ברחוב כל סוגי החיות שאתם מדמיינים ולא מדמיינים. כולם הגיעו למצרים. אפילו הידוע, בני השדה היה מגיע שהטבור שלו מחובר לאדמה, וגם האדמה אשר הם עליה, כולם רצו לזכות לאכול כזית ממצרים. מצוות עשה דברייתא. והם מגיעים למצרים. יהודי עובר ברחוב רבותיי, עובר לידו אריה, יהודי עם זקן, הרב אריה, אומר לך, לא, תעשה ברכה שאני אצליח לאכול הרבה מצרים, סייעתא דשמיא. נותן אריה ליטוף, נותן לך לק, הנה, מוחמד, קופץ אוכל אותו. תנינים, דובים, נמרים, מה שאתה מדמיין רבותיי, באים מפרקים את כל מצרים, יהודים עוברים ברחוב, אף אחד לא נוגע בהם. מרן הרב עובדיה עליו, שם תמיד היה מספר את זה בשיעורים שלו, מי ששמע את השיעורים של הרב, הרב היה אומר ככה, היהודי יום אחד, המצרי יום אחד קורא ליהודי, וכל מצרי יש לו 30-40 ילד, למה יש לו 700 נשים. בואי הנה, תעשה לי טובה, כל הילדים האלה עפרית שיגעו אותי, קח את העגלה ואת הסוס, אבל לקח אותם. קח כל הרשעים האלה לטיול, שיהיה לי שקט. טוב? מעלה אותם על העגלה, היהודי אומר לבנים שלו, בואו, אחי וריי, תעזרו לי עם כל העפריתים האלה. לא יכול לבד. פונים לעגלה, הם נוסעים עם הסוס והעגלה, בדרך חזור, פתאום מגיעה מכת הערוב. מגיעים דובים, מגיעים אריות, נמרים, טיגריסים, קופצים על העגלה ואוכלים את כל הילדים. הוא חוזר עם העגלה ריקה, והמצרי, וואלה, וואלה, איפה הם? אמר לו, הרב עובדיה ככה עשה את זה. קח עט ונייר ותרשום. שום מה? תרשום! מוחמד אכל אותו אריה. פטמה אכל אותה נמר. ערפאת אכל אותו זה. בקיצור עושה לו רשימה, אומר, דרך המפורט, כל אחד מי אכל אותו. ומה איתכם? איך אתם חיים? אנחנו יהודים, כי עליך יהודי. חיות לא נוגעות ביהודים. רק במצרים. אין להם אישור. אתם מבינים? היהודים, כל מכה עולה, מכת בכורות, שיא! אין בית אשר אין שם מת. התעננו תענית בכורות? לא, עשינו סיום מסכת, אבל מצד הדין היה צריך לתענות רק דורות חלושים. מה? את בכורנו הציל. רבותיי, המתים במצרים, איזה צעבתי צעקה גדולה בכל ארץ מצרים, כי אין בית אשר אין שם מת. בבתים של היהודים שקט ושלווה. למה הוא מת? כי הוא גוי, הוא מצרי, למה אתה חי? כי אני יהודי, יש לי הגנה מלמעלה. ברבותיי, עם כזה כוח, עם כזו עוצמה, שעכשיו אני מבין מה אני שווה, שאני בן של מלך, אבא שלי שומר עליי, אבא שלי מעביר אותי בתוך הים ביבשה, והמצרים יטבעו בתוך הים ביבשה. למה? כי אני הבן של המלך, ואוי ואבוי למי שמתעסק עם הבן של המלך. עכשיו אתה יכול לבוא לקבל תורה.
אוי ואבוי, תבוא עם גישה של התרפסות ונפילה לקבל תורה, אתה לא שווה גרוש, אי אפשר לקבל תורה. ואתה תדעו לכם, מי שחוזר בתשובה מתוך נפילה, מתוך ככה חצי מת, לא שווה כלום. צריך לדעת להגבין את המדרגה שלך, ישמחו במלכותך לשמוח במלכותו של השם יתברך, לשמוח בזה שאתה יהודי. אותה אנשים בתוך השואה, שבוע שעבר היום השואה, אנשים בתוך השואה רקדו שהם יהודים. רבי אלחנן וסרמן עליו השלום, השם יקום דמו. מי שיודע מה זה קובץ שיעורים, למד גמרא, מוח מפחיד. אז זה לא רק המוח, הנפש, העוצמות. ההרגשה של הגאווה היהודית, רבותיי, באים להרוג אותם בערב שבת. הוא והתלמידים שלו מול כיתת יורים. אתם יודעים מה אמר התלמידים שלו? אנחנו יהודים, נכון? אנחנו אוהבים את השם. צריכים קדוש שמו בשבת של הקדוש ברוך הוא, ונקדשתי בתוך בני ישראל. בואו נקבל שבת בשירה ובזמרה, וככה יהרגו. ורבותיי, הם התחילו לשיר, לך דודי, וככה ששם שרים, יורים בהם. זה יהודים. זה עוצמה של יהודים. זה אחד שלא מתבייש ולא נבהל מנאצים. מסופר על אישה אחת בשואה. שמעו, שמעו עצמות. תראו מה זה גאווה יהודית. לא רואים אף אחד בעיניים, בתוך השואה, בתוך התופת הזאת, אדם כבר מאבד את ה... מאבד לגמרי את הביטחון העצמי שלו לאפס, הוא אפילו לא יכול להגיד מילה. שום כלום. רבותיי, אישה בשואה. שוטר נאצי ימח שמו ויאבד זכרו עומד. הוא רואה איזו אישה מחזיקה חבילה, רצה אליו וחוטפת לו את הסכין, אז הוא היה מבסוט, אומר, בוא נשתעשע, אני אסתכן, נראה איך היא הורגת את עצמה, פעם אחת נראה אישה מתאבדת לידי, הלאה. הוא רואה אותה מתרחקת ממנו איזה 20-30 מטר, פותחת חבילה, מוציאה תינוק, עמד לבן. הריבונו של עולם, נתת לי ילד בתוך השואה, תודה. אני יודעת שהוא לא יחזיק פה מעמד, הוא יהרג בטח, אבל לפחות שיעמוד כמו יהודי, בירכה ועשתה לו ברית מילה. הנאצי, נאצי, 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 כן, נאצי, שאתה לא יכול להגיד שיש להם לב, גם פלסטיק אליהם בפנים. הוא הסתובב וברח וצעק, זה עם של מטורפים. אי אפשר להכיל את עם ישראל. אף אחד לא יכול להתעסק עם העם הזה. יש להם אמונה, ויש להם שמחה, ויש להם גאווה יהודית. חירות אמיתית. רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה, למה גויים שונאים אותנו, אתם יודעים? הגמרא אומרת, למה נקרא הר סיני, איך שירדה סיני לאומות העולם עליו על ישראל? מה שונאים אותנו? מה הבעיה שלהם? שנאה לעולם. אתם יודעים למה? אני אגיד לכם. מה הדבר שגוי אוהב הכי הרבה? אתם יודעים מה היא? גאווה. לי אורי ואני עשיתיני, אלי על במותיו, אדמה לעליון, כל אחד הרגיש, עשה עצמו אלוה. אם הוא שולט, הוא שולט על הכל. פתאום, רבותיי, אין מישהו שלא שולט עליו, ואין מישהו, אמן עשה עצמו אלוה. מה הקטע? אני יכול לשלוט על כולם, חוץ מעל אחד. מי זה יהודי? אתה בא ליהודי, אני ארוג אותך! הרי האיום הכי גדול זה אני ארוג אותך. ואז אדם נרתע, בא יהודי. אתה ארוג אותך. מה? אז איך אני שלוט עליך? שלוט על אמא שלך. עלינו לא שולטים. לנו יש רק מלך אחד. לך תמות. אני מפחד ממך. מסופר על 10 הרוגי מלכות, רבותיי, שהם באים להרג, כמדומני זה היה רבי ישמעאל כהן גדול, כמדומני. שכשהוא בא, היה יום שבת, הוא רוצה להרוג אותו. אז הוא אומר לו, אני רוצה להרוג אותך, מה אתה עשה לי טובה? תמתין לי עוד יום אחד. הוא אומר, תגיד לי, זקן כמותך, מה ייתן לך עוד יום אחד בעולם הזה? הוא אומר לו, שאוכל מחר בבוקר להניח תפילין, להתעטף בציצית לכל קריאת שמע של שחרית. זה יקבל עצבים. מה? עדיין תחזיקו בשטויות האלה, אפר לפיו ימח שמו. עדיין אתה מאמין בו? הנה, אני הורג אותך. מה הוא? מה הוא עוזר לך? הוא התחיל לצחוק. בשיא שלו, הוא צוחק לו בפנים. אתה הורג אותי? אתה הורג אותי! הצחקת אותי. אז מי הורג אותך? מה לא תראה? אם נגזר עליי למות? יש לך שבחו בעולם שלו דובים, אריות, נמרים. וגם יתושים. דרך אגב, מי שלא יודע, סטטיסטיקה עולמית, מי הורג הכי הרבה אנשים בעולם? המון אנשים נהרגים על ידי היפופוטמים, הרבה אנשים נהרגים וזה, הכי הרבה בעולם מתים מיתושים. יתושים הורגים הכי הרבה אנשים בעולם. היתוש הקטן הזה, כנראה זה גלגול של טיטוס. כנראה, אותו שורש.
שאומרים אני, אני, אני. לא היפופוטם. בריאה קלה יש לי בעולמי. מי אתה? מי אתה זה? רבותיי, בא הקדוש ברוך הוא השתבח שמו והתעלה לעד. בא הבורא יתברך ואומר, בניי אל תפחדו מאף אחד, תהיו איתי. באים התנאים הקדושים ומסתכלים על הגוי הזה, אומרים לו, תגיד, אתה? אתה לקחת על עצמך את סטלה של אלוקים, אתה הורג אותי? אתה לא נתת לי את החיים, כמו לוקח אותה. הוא ברצונו נתן, ברצונו לוקח. אם לא אתה, יש דובים, יש הרעיות. זאת אומרת, במי למחות מה הוא אמר לו, אתה כמו דוב, כמו גמל, ואולי כמו, כמו התוש. אין הבדל ביניכם. היחידי בעולם שהצליח לתת לגוי להרגיש על הרצפה ולא שולט, זה היהודי. אנחנו לא עוברים על התורה. אנחנו שומרים שבת, מוכנים למות בשבילה. למות בשבילה. הייתה ילדה אחת בשואה. הכניסו אותם לתוך גטו, ואמרו להם ששורפים את כל הגטו על יושביו. שרפו את כולם, ימח שמם ויאבד זכרם. הילדה הזאת בדרך לא דרך עלתה על החלונות, זינקה, ברחה, קולות מתמטבה. בורחת, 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 בורחת. מה שהיא עברה בחיים שלה. נכנסה לבתי גויים ואמרה להם שההורים שלה נעלמו לה והיא בכלל גויה והיא עבדה עליהם והייתה בבית של זה, עובדת, מקבלת מקום לשלישון ולאכול מתעללים ועוברת בבית, גויים עם מחזרים. מרן הרב עובדיה סיפר, הוא אומר שהיינו במצרים, אז הוא אומר, היו לנו משרתות, גויות. אומר, יהודים למשל היו משלמים, נגיד, כמו היום, 30 שקל לשעה, המצרים היו משלמים 40 שקל לשעה, ובכל זאת הם היו באים אלינו דווקא. אומר הרב, שאלתי אותה, למה את באה אצלנו שם משלמים יותר? כבוד הרב, אצלכם, וזה אהב. מה ייתן לי שייתן 40 שקל שעה? זה שמה, המצרי הזה? אם אני אשבור לו צלחת או כוס, הוא יכול להוציא לי, להרוג אותי בשביל זה. הוא יקיא אותי מכות, יכול להרוג אותי. אתם היהודים סלחנים. זה עדיפה 30 שקל להישאר חיה, מאשר 40 שקל ולהיות בקבר. מה עדיפה? אז היא הייתה עוברת מבית לבית, ועברה מאמורות עד שיום אחד אחרי שנים, שלוש שנים, הגיעה לאיזה בית שאישה אחת עשירה קיבלה אותה, ונתנה לה תנאים, אין דברים כאלה. ממש תנאים טובים, איתה נוחה, אוכל, בית של עשירים. האישה הזאת ידעה שהיא יהודייה. בכל זאת, מה היא עשתה? עשתה מרתף, למעלה היה עצים, ועל זה היה שטיח, ואף אחד לא יודע כלום. וביום היא הייתה מתחת, בלילה הייתה יוצאת, והיו נותנים לעשות כל עבודות של בבית, של סריגות, של תפירות, של כל מיני בגנים שנקרעו, כל מיני, זו הייתה העבודה שלה. והיא הייתה בשבת לא עובדת, היא לא אמרה להם את זה. היא ביום חמישי הייתה עושה את כל העבודות, לא ישנה את כל הלילה בשביל לשמור שבת. וככה היא שמרה שבת במשך תקופה ארוכה של חודשים. יום חמישי אחד היא עושה את העבודה כל הלילה, פתאום בשבת בבוקר, זאתי, בעלת הבית, פותחת השטיח, ביום, שאף פעם לא עושה את זה, פותחת את זה, אלא תשמעי, אני צריכה לצאת לשוק, ונקרא לי, נקרא לי השרוול של הרעית, אני לא יכולה לצאת, ככה תתפרי לי. לא, אני לא יכולה, אני לא מרגישה טוב. אין, חייבת. התחילה לה, מורחת אותה בסוף, אמרה לה, אני לא עושה את זה. מה? מה זאת לא עושה את זה? אני יהודיה, את יודעת, ואני שומרת שבת. שבת! פעם ראשונה אני שומרת את זה! אין דבר כזה, לא שמעתי דבר כזה, לא יהיה ולא יבוא! אני שומרת, את יכולה להגיד מה שאת רוצה, אני שבת שומרת. התחילה לקלל אותה, ולבזות אותה, ולבעוט בה, ולהקות בה, והעיפה אותה, ותעופי מפה ושלא תעזי לחזור לכאן! היא יוצאת החוצה. והיא רצה, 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 לאן שהגן שלה יקחו אותי? היא מגיעה לשדה, מלא שיבולים גבוהות, נכנסה בשוך השיבולים, שכבה בפנים, אמרה שתבח שמולה, אף אחד לא רואה, תתן לי לנוח. שכחה מכל המעשה והתחילה ככה לחזור לימים של פעם, והתחילה לשיר עם עצמה. לך דודי לי, והיא שרה בקולי קולות, שרה עם עצמה, ושלום עליכם, זכרים זיכרונות ביתה, ביורד הדמעות, והיא שפה על קפה הדמיון, מבסוטית, היא בגן עדן. היא לא שמה לב, אבל היא שומעת פתאום צעקות. שרה! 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 סליחי לי גברת, ראית פה איזו ילדה, שרה! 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 היא שומעת, מי זה מחפש אותי? מי מכיר אותי פה? היא מתרוממת, מה היא רואה את בעלת הבית שלה? שרה! בואי! חבקת אותה, מנשקת אותה, כפרה עלייך, בבקשה תחזרי, בואי! אז היא ראתה ואתה אמרה, תגידי, מה קרה? מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? מה עכשיו? אמרה, אני אגיד לך. שבת שלכם קדושה והאלוקים אוהב אתכם.
מה, את מארגון ערכי? זה שיחת מוטיבציה, אני חייב לשמוע את שבת? מה קרה פה? אמרה לה, תדעי לך איך שאת הלכת, איך שאת הלכת, אני יצאתי לשוק, חזרתי, איך שאת הלכת, דפיקות בדלת, בעיטות, נאצים מאחורי הדלת. מה, את חושבת שאת עובדת? אנחנו יודעים שמחביאה פה יהודייה? סוזי! הפכו את כל הבית. הכניסו דקירות בשטיח עם הסכינים שלהם, שאם את שמה תצעקי. פתחו את... לא מצאו כלום, ביקשו סליחה. לא מאמין בזה, שקר. הם לא יודעים מה זה סליחה. והלכו. אמרה, תראי מה זה. רצית לשמור שבת, סילקתי אותך והשבת שמרה עלייך. אני מבינה מה זה שבת. אמר לה, מהיום תמיד תשמרי שבת. היא מספרת כל החיים שלה שאת השבת הזאת היא לא תשכח בחיים שלה. אתם מבינים מה זה נקרא גאווה יהודית? אתה נמצא בשיא השפל. אותה יהודים נמצאים בשואה. נמצאים בשואה. מתפארים בזה שמישהו השיג תפילין ומניחים תפילין. היה ילד אחד בשואה, אני שמעתי אותו מספר את הסיפור הזה ברדיו לפני כמה שנים, אולי זה היה 8-10 שנים. איזה יהודי, מי יודע אם הוא חי היום, יהודי שהיה בשואה. הוא מספר שהוא היה בשואה, מארגן מניינים, מנחה וערבית. אתם קולטים עליי, נדבר אתכם, תופסים אותך, הורגים אותך. הוא מארגן מניינים, והיה לו סידורים. היה מחביא אותם, אתם כל אחד סידור. טורף! יום אחד, רבותיי, ימח שמו ויאבד זכרו, מגיע אחד מהאס-אס, וקלט את הסיפור שהם מתפללים שם. מי הביא את הסידורים לפה? מי הביא את הסידורים? הוא לקח את כל הסידורים. מי הביא את הסידורים? אז הילד הזה, הוא היה ילד, אומר אני, אתה? אותה, אתם יודעים מה זה? שלא תדעו, מה זה אנשים בשואה, תוך 3 חודשים ירדו 40-50 קילו. שתבינו מה נדבר איתכם. זאת אומרת, אם אדם היה, הגיע עם, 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 עם 70 קילו, הוא עכשיו שוקע 30 קילו. אתה רואה בן אדם, אתה רואה שלד, ואתה רואה בטן, כי זה נפוחי חפן, הבטן שלו מנפוחה מרוב שהוא רעב. לא, אין כמעט מה לאכול. אנשים מוצאים את קליפת תפוח אדמה וזה שלל, שלל! הוא אומר, אני. הוא בנוי על וריד, ילד שוקל 30 קילו, 28 קילו. נאצי ימח שמו ענק, כגובה הארזים גובו, אוכלי השקץ, העכבר והחזיר. כל בוקס שלו זה בוקס. ירד על הילד עם פצצות, בעיטות עם הנעליים של הצבא. ריסק לו את כל העצמות, יוצא לו דם מהפה, מהאוזניים, מהאף, כולם מדמם למוות. כולם עומדים בצד ורואים איך... זה היה מעשים שלי יום יום, כבר רגילים לזה. והנאצי אמר, אני רוצה לראות עוד פעם, אני אעשה פה דברים כאלה, והלך. הוא מספר, אני קמתי, אחרי כל המכות האלו קם. והחזקתי את הסידור ואמרתי, הוא צוחק. פו! הוא חושב שהוא ניצח אותי, הנה יש לי סידור ביד. אתם מבינים על מה אני מדבר איתך? מטורף! אלה זה משוגעים אלה, זה יהודים שקוקו. יהודים שקוקו. עם ישראל, הגמרא אומרת מסכת ביצה, צלף עז שבאילנות, כלב עז שבחיות. ורבותיי, תדעו לכם, עם ישראל עזים שבאומות, שנאמר, ממינו יש דת למו דתיהם של אלה אש. אתם יודעים מה זה אש? יהודי זה אחד שלא רואה בעיניים. שהוא מגיע לקטע של התמרדות, והוא הגיע לקטע של אמת, והוא הגיע לקטע של הבנה, תכתוש אותו במכתש. הוא לא יעזור לך שום דבר. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. ואתה, ברגע שתהיה לנו גאווה יהודית אמיתית, ואנחנו לא נתבייש במה שאנחנו. אל תתבייש את הדתי, אל תתבייש לשמור שבת, ואל תתבייש לברך בעבודה. כמובן, הכל צריך לעשות בשכל, לא בטיפשות. לא בצורה של התרסה, ברוך אתה! ברוך אתה, השם, לכן אחד. לא צריך להתווכח עם אף אחד, למה אתה מברך? אבל לך אומר, צריך לברך. אני אמרתי לך פעם מה לעשות, שם מה שאלתי אותך מה שם תאגיד? שאלתי אותך מה יש לך קוקו? שאלתי אותך. אמרתי לך מה לאכול? כל אחד במקומו הוא. אבל צריכים לדעת, רבותיי, שהעבודה שלנו היא להרגיש והיגבה לבו. להיות שמח שאתה יהודי. ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם שלא עשה ניגוי. הרב שבדרון אמר פעם, יש יהודים מברכים בבוקר, ברוך אתה השם שעשה ניגוי. מרוב מהירות שעשה ניגוי, הוא אומר. שלא עשה ניגוי. פעם ראו את הגאון, וואי וואי וואי. איזה ענק היה רבי משה פיינשטיין עליו שלו. מרן הרב עובדיה מספר שכל החיים שלי ראיתי שרים, ראיתי רוזנים, ראיתי מלכים. הרב עובדיה ישב עם כולם.
אומר, זה, כל זה שטויות, בכלל לא זיז לי. דבר יחידי בעולם שהתרגשתי זה שהייתי ליד של הרב, ביתו של הרב משה פיינשטיין עליו השלום, רעדתי לראות את הגדול הזה. הרב עובדיה, רעדתי לראות את האיש משה, האיש משה ענב מאוד. אז הרב פיינשטיין, ענק שבענקים, גדול שבגדולים, כל כולו אש ושלהבת של אהבת תורה וענבה. איזה איש, איזה עוצמה. אז מה היה איתו? מה רציתי לספר לכם מה זה היה? אמרתי עליו ושכחתי מה רציתי לספר לכם. שלא עשה אני גוי. חזק וברוך. יום אחד מישהו רואה אותו, רבותיי, לפני התפילה. לפני התפילה אסור לעשות כלום. אסור להגיד שלום לחברו, להקדים לפתחו של חברו, אסור. לא, אפילו כתוב בפוסקים שעדיף לא לדבר לפני התפילה, לך אפשר להתפלא. לא יסיר, לא יסיר, אסור לבן אדם להתעסק בעסקה לפני התפילה. מישהו רואה את הרב פיינשטיין? וואלה, תפסתי אותו עליך. רואה אותו ליד הקיוסק, הוא קורא בעיתון. וואלה, הרב. אין בעיה. אחרי התפילה הוא ניגש לרב פיינשטיין, מבחינה כבוד הרב, תורה בלימוד אני צריך, אבל מבחינה, הרב, הרב. כאלה לא מתביישים, הרב, הוא נותן לו מוסר, הרב. הרב קורא עיתון לפני התפילה. אמר לו, כן. מה זאת אומרת? כן, אני לא מבין, מותר או אסור? אבל לא אסור. אז איך הרב קרא? מה זה, יש הלכות מיוחדות לרבנים? לא, לא. אני אגיד לך. אומר לו, אתמול בלילה היו הבחירות לארצות הברית ורציתי לראות מי נבחר. איזה תשובה, יפה מאוד. טוב שהוא רציתי לראות מה התוצאה בכדורגל, מה זה משנה מה רציתי לראות? אומר לו, לא הבנת. אני רציתי לראות מי נבחר כדי כשאני אלך לברך בתפילה שלא עשה אני גוי, אז אני אכוון שלא עשה אני ביידן. לא שלא עשה אני גוי, אתה מתאר עצמך איזה מטאטא רחובות בחר ואתה הולך ליפול. לא! שלא עשה אני ביידן! את זה אני מברך! אני אפילו תשים אותי גוי הכי גדול בעולם, גוי ליד יהודי הכי פשוט, הוא אפילו לא אפס. אז אתה מבין את זה? אז תדע להבין מי אתה ומה אתה שווה. רבותיי, אנחנו מדברים על עצמאות? עצמאות זה לא עושה חשבון לאף אחד. עצמאות זה לא עושה חשבון לדעת קהל, ואני לא לובש מה שהציבור, מה שה... האופנה רוצה שאני אלבש, ומה שהחברים רוצים שאני אלבש, ומה שיגידו, מעניין את הסבתא שלי בדיוק מה יגידו. אתם יודעים, כשרבי עקיבא עלה ושלום היה צריך ללכת ללמוד תורה, אז הוא אמר לאשתו, תגידי לי רחל, אתה עושה צחוק, אני הולך ללמוד עם רבי עקיבא בן 40. מה יגידו, יש לנו גולם במעגל. והם מביאים ילד, רב, בן אדם בן 40, יושב עם ילדים, עם כיסאות של הגן, אתם מכירים את הקטנים האלה? אחד כזה יושב ככה. מי זה אבא לזה? איזה קוקו, מה הוא עושה פה? צחקו עליי! יודעים מה אמרה לו אשתו? בוא. נתנה לו חמור, אומר המדרש, שמה עליו אדמה, ושתלה עליו צמחים, והתחילו לגדול על החמור. ראיתם פעם חמור עם גינה? דירה עם גינה שמעתי, חמור עם גינה עוד לא. אמרה לו, עכשיו צא לשוק. בא לשוק, כולם, חמור עם גינה, חמור! 300-400 איש באים, כולם מסתכלים בהתלקטויה, לפתח אנשים ריקים, כולם, וואו, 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 חמור עם גינה, יא, גודל על החמור, גודל על החמור. אמר לו, כמה? הוא אמר לו, איזה 400, ו-400 איש עימו, כמו עשב. אמר, טוב, מחר, לך תעשה עוד סיבוב. מחר, 200, מחרתיים, 80. באים היום הרביעי, מה היום? אף אחד לא בא. אתה יודע למה? התרגלו. אמר לו, ביום שהם יצחקו עליך, מישהו יעמוד לך מאחורה, יגיד, יעשו לך ככה. בסוף התרגלו מהעניין. התרגלו, הכל יהיה בסדר. רבותיי, כשאנחנו נדע, מי שמתחזק, צוחקים, צוחקים, בסופו של דבר, יש לי דודים. כל הזמן לא צוחקים עלינו, אתם דתיים, אתם זה, אתם לא נורמליים. היום כולם, היום חזרו בתשובה, כולם באים להתייעץ איתנו. תוך ליבו יודע את האמת. תוך ליבו מקנא בך. כולם יודעים את האמת. יושב בסתר, העליון, תדע לך, בתוך כל יהודי מתחבא האלוקים. לא יעזור לאף אחד. בשעת צרה, בשעת זה, פתאום יוצאת הצעקה, שמע ישראל, אדוני, אל אדוני אחד. מתחבא בכל יהודי. אז רבותיי, בואו. יש לכם פה בית מדרש, יש לכם פה תלמידי חכמים, כבוד הרב, השם ישמור אותו. מוסר נפש, רבותיי, רבנים מוסרים נפש, עוזבים את הבית, עוזבים את האישה, עוזבים את הילדים בשבילכם. לא לוקחים לך כסף. עוד מביאים לו עוגות, הוא עושה את טובה שהוא בא. רגע, אני אבוא, יש קפה? יש עוגה? בוא נראה אותך, תלך לאוניברסיטה, תגיד להם, אני מוכן לבוא, אם יש קפה. אדוני, אתה יודע כמה לשנה לשלם?
אין מקום שלומדים בחינם כמו בתורה. לכו לחמו ולחמי, שתו ביין מסכתי. חינם, בלא מחיר ובלא כסף, יין וחלב. זה התורה שלנו. מה אני בחינם, מפטר בחינם. תראו איזה תורה. תנצל, הרב בא, נותן לך, תשתה, תחלוב, תשאב. יש לכם פה בית מדרש, תמלאו אותו. ככה אנחנו מצילים את העולם, רבותיי, כל כך הרבה צרות. מה מציל אותנו? רק התורה שלנו. העולם יעזרנו על דבר כבוד שמו, שבאמת אנחנו נזכר, רבותיי, למלא את הייעוד שלנו בעולם. ולהיות שמחים בדברי התורה. ססים ושמחים בדברי התורה. ססים ושמחים ביהדותנו. ססים ושמחים בבוראנו. ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו. הבדילנו מן הטועים, ברור להם יעזרנו לדבר כבוד שמו, שנזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, השם יברך את הרב, כל העוסקים במלאכה ייתן לכם משאלות לבכם, לטובה ולברכה, כל אשר תפנו תשכילו ותצליחו, והריקותי לכם בברכה עד בלידה, ימין כן יהי רצון, תזכו ונמצאו. רבותיי, יש כאן ספר שנקרא מלאכת יוסף. זה משהו פלא. רבותיי, זה לא דבר רגיל, אני אומר לכם, אין ספר, אני באחריות אומר לכם, אין ספר כזה. ספר שמפרט לך את הלכות שבת ברמה כזו, אין דברים כאלה. זה עבודה שלקחה שנים. הספר הזה הושקע עליו 100,000 שקל. שמעת מה אמרתי לכם? 100,000 שקל. ואלפים של שעות של עבודה. ופה יש לך הקדמות והסברים. מה זה פסיק חשב? מה זה מלאכה שנה צריכה לקבוע? והכל בשפה כזאת. אין דברים כאלה. ומלאכה אחרי מלאכה, והיפה שבזה, חוץ מזה שיש לך באמצע כל מיני תמונות של מרן הרב עובדיה, יש לכם פה על כל מלאכה, על כל דבר שאתה מדבר, יש לך פה איור, זאת אומרת ציור שמסביר לך מה ההלכה אומרת. רבותיי, הלכות שבת, 17 מלאכות שבת, שאתה יכול כאן לשבת וללמוד, שבת שבת עם הילדים, ילדים אוהבים את זה בגלל הציורים. עד גלו לאף אחד, גם המבוגרים מתים על זה, הם רק לא אומרים, זה לא נעים, אבל זה משהו פלא. ותדעו לכם רבותיי, מי שיודע הלכות שבת, אשרה ואשר חלקו, ואנשים אומרים אני שומר שבת, שומר שבת, הלוואי שלשמור שבת. שומר שבת כלכתה מי שלא יודע הלכות. אי אפשר לשמור שבת, אי אפשר שלא ייכשל. דברים שנראים, זה הררים את אלוהים בסערה. יש לכם פה את הספר הזה שנקרא מלאכת יוסף. אשרי מי שירכוש את הספר הזה וילמד בו. לא נשים בספרים של יופי, ללמוד בו. ואשרי מי שיקח ספר כזה רבותיי, יתרום לבית המדרש הזה, בית המדרש ההוא. זה זכות גדולה, אנשים חפשים דברים גרנדיוסים רבותיי, ב-120 שקל, קנית ספר, שמת בית כנסת, כתבת להצלחת עילוי נשמת, אין דברים כאלה. אספר לכם סיפור. יש לי ספר שנקרא זרועות עולם. אתם רואים את הספר הזה? זרועות עולם. יום אחד אני נכנס לישיבה, אני רואה אברך. אומר לו, שלום עליכם. הוא, שלום כבוד הרב, מורי ורבי. מורי ורבי, כל הרבי, מה מורי ורבי? מה אני מכיר אותך? מאיפה אני מורך ורבך? הרב, אני אספר לך סיפור, תקשיבו טוב. הוא אומר, נכנסתי, תראו מה זה ספר. נכנסתי לבית כנסת, הייתי חילוני גמור. נשוי עם אישה, אנחנו חילונים, ילדים, חילונים, הכל חילוני. נכנסתי לבית כנסת, קראתי לחבר, אמרו לי שהוא מתפלל, אני לא יודע מה זה תפילה אפילו. הוא באמת 18, אני עושה לו ככה, אז הוא עושה לי... שתגע לגמרי זה, נהיה פרה. הלכתי, ישבתי, אתם יודעים, יש פה בית כנסת, נכון, לא כמו פה, יש כאלה שיש כזה תא. ישבתי, פתחתי, ראיתי, זרועות עולם. התחלתי לקרוא. נשאבתי לתוך הספר. הוא אומר לי עכשיו, הוא שים את התפילה, עושה לי ככה, אני עושה לו, פתאום התהפכו היוצרות, אני עושה לו. הוא אומר לי, הרב, הלכתי אליו, אמרתי לו, תגיד לי, ביקשתי מהגבאי רשות שתדעי לקרוא אותו בבית, קראתי את הספר, אומר לי, הרב, אני חזרתי לתשובה, אשתי חזרה לתשובה, ילדים בתלמודי תורה, אומר לי, אני שנה כבר ירא שמיים. הספר הזה החזיר אותי בתשובה. אתה יודע לאן דברים יכולים להתגלגל? אף אחד לא יודע. אבל רבותיי, אני אומר לכם היום, קל מאוד, קל. בשקל וחצי אתה קונה עולם הבא. אז אני אומר, כל אחד יכול לזכות. יש לכם פה את הספר זרועות עולם. יש לכם פה את הספר ושבי רפאלו. זרועות עולם מדבר על כל החיים שלך. שבי רפאלו מדבר עליך חזור בתשובה בדרך נכונה ומתונה עם רגליים על הקרקע. לא להיות בדומיין. יש כאלה עוד לא חוזר בתשובה. נראה לי, אני קליק סידור הרשש. איך מודי, קליק. פעם מישהו בא לרבי יונתן אבי שיצא, אמר לו, אני רב, כבוד הרב, אני מרגיש שהגיע זמני להתגלות. אמר לו, לך למקווה, תתגלה. שתהיה משוגע, זה נורמלי על הקרקע, זה באמת תמוה. לכן רבותיי, יש לכם פה ספרים האלה, כל אחד יכול לזכות בספרים הללו, לקחת, ללמוד, להתמלא בתורה, לקחת לזכות את הרבים, זכותכם גדולה. אז בעזרת השם יתברך, הנה הספרים נמצאים פה, יש לכם פה את הספר רבותיי, לחיות או לא להיות, זה ספר שיצא עכשיו, האחרון שאני הוצאתי מסייעתא דשמיא, זה ספר שהיה אמור להיות כזה עובי, ככה. אני צמצמתי אותו לאפס כדי שזה יהיה מתומצת ולא מסורבל.
רבותיי, אני אומר לכם, זה עבודת פינצטה. זה ספר על שלום בית, לחיות או לא להיות. אני אומר לכם, רבותיי, זה חובה בכל בית. מי שיקרא בספר הזה, אנשים קשו אליי, אמרו לי, הרב, אתה לא מבין, הספר הזה עשה לי את החיים. נתן לי ראייה אחרת, החיים שלי אחרת בבית. רבותיי, יש לכם כאן את הספר הזה.